אמא של רוני. היא בת 7 חודשים, היא באמת האור בחיים שלי, אבל בתקופה האחרונה אני לא מצליחה להרים את הראש. אחרי שהיא נרדמת אני לא נחה, אני יושבת ואני מחשבת שקלים. אני מתביישת להגיד את זה, אבל הגעתי למצב שאני עומדת בסופר מול המטרנה והידיים שלי רועדות. אני יודעת שאם אני קונה לה היום אוכל, מחר אין לי איך לשלם חשמל ומים. אני עובדת, אני באמת הופכת עולמות, אני נלחמת בשיניים כדי שלא יחסר לה כלום. כי אני יודעת שהיא לא אשמה, היא באמת היא רק תינוקת. אני לא מחפשת מותרות, פשוט אני לא יכולה יותר לשמוע בכי של רעב. אני פונה אליכם כי פשוט נגמר לי האוויר. אני חייבת יד שתחזיק אותי רגע. בבקשה, תמשיכו הלאה. כל עזרה שלכם היא לא סתם תרומה, היא האוויר שלי והיא האוכל של רוני מחר בבוקר. תעזרו לי לעבור את זה.